לבטל אותם, צריך לשעבד אותם, צריך להתעלם מהם, או עוד אפשרויות אחרות. כן, אז יהודה שואל, אז מה בסוף צריך לעשות עם הקליפות? צריך לשעבד אותם, צריך לבטל אותם, צריך להתייחס אליהם, מה עושים איתם? תשובה, בהתחלה מחבקים אותם, באים אליהם, נושמים אותם, עד גיל י' ג', להפך, דווקא צריך את הקליפה. אם אין לי את הקליפה, אין לי את הוויטמינים שקרובים לקליפה. אמרנו, הוויטמינים אין בקליפות, כן? ויטמינים אבל קרובים וסמוכים לקליפה. אז אני לא יכול לקבל את הרצון, כי הקליפה, היא מחזיקה לי את הרצון הגדול. ואני לא יכול לקבל את הרצון הגדול בלי הקליפה. אין אפשרות כזאת. מאיפה זה מופיע? בעולם הצילות, הצילות וזה צד הקיום של הבריאה, צד הקיום של הבריאה הוא עולם הצילות שהוא נקרא זיווג תדיר דלא פסיק. הזיווג שהוא קיים תמיד הוא מקיים את הבריאה. זה הקיום של האדם. נותנים לו חיות, הוא חי, יש לו נשמה, הוא נושם, אבל אם הוא רוצה להתקדם, הוא חייב להביא עוד רצונות. הרצונות שמהם נבנה עולם הצילות הם מצב הקטנות של זירנפין, של עולם הצילות. לקחו, תקנו רק את הרצונות של קטנות מהשבירה. אבל אם רוצים את הגדלות, חייב להביא עוד רצונות. איפה נמצאים הרצונות האלה? למטה בקליפות. אין שום אפשרות, שום אפשרות, רק לרצות את הטוב. אין אפשרות כזאת. אם בן אדם רוצה להתקדם, חייב לעורר את הקליפה, זה נקרא עד גיל י' ג', זה הזמן הראשון. לכן הקליפה חייבת להיות קודמת לפרי. אם לא, מה אני אתן לקדושה? איך אני אעבוד? שם נמצא הרצון הגדול. לכן בשלב ראשון צריך לחבק את הקליפה, להביא אותה, לעורר את אותה נקודה של רצון גדול, גם אם היא באה עם קליפה, אבל להיזהר, לעורר אותה, אבל לא להשתמש בה. לעורר אותה ולדעת שיש שם רצון גדול. אחר כך לעשות את התיקונים, כמו שעושים בעיבור. לתת את הלובן, לעורר את הטוב שבה, אחר כך לתת את האודם, לתת רצון חדש בה, אחר כך לא להתמן את דבר חדש. ולכן יש שלבים בקליפות. גם כשלוקחים את הקליפה ורואים את הרצון, אז איך אני אגלה את הטוב שבה? צריך זמן. קודם כל אני מגלה את ההשתוקות, ולפעמים פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, ואז אני מגדיל את הטוב ומגדיל את הטוב. כשהפרי מספיק בשל, זורקים את הקליפה, ואז לא צריך את הקליפה יותר. רואים שבעצם היא לא קיימת, אבל נתנו לי את המחשבה שהיא קיימת, כי היא תופסת לי את האור, והיא נתנה לי את הסוג של ההפרדה. כל פעם לוקחים פרי אחר. פרי אחר שהוא עוד בוסר, מגדילים אותו ומגדילים אותו ומגדילים אותו, ורק בסוף משתמשים בו. כל פעם פרי אחר ומגדילים ככה את מקום הקדושה. בבקשה. תודה, הבנתי את זה.